שלום, קוראים לי פיל קנטר, אני דיקורייטר, ובסרט הזה נדבר לגבי חיפוי רזינה למדרגות דמוי בטון. על מה צריך לשים לב, מה חשוב בעבודות כאלה, אז בבקשה, תהנה, קדימה. הצורה של המדרגות האלה היא לא סתם מבנה. זהו אובייקט אדריכלי הבנוי לפי עקרון בלוק סטפ. השלבים נראים כמו בלוקים של בטון מלא, מורכבים לגיאומטריה מדויקת. כל אלמנט מדגיש מינימליזם וניקיון קווים. מונוליטיות, תחושה שכל המדרגות נוצרו בתנועה אחת. זוויות חדות וקווים יסרים, דיוק גיאומטרי ללא שמץ של הגלול. רומים סגורים לחלוטין, מבנה אדריכלי שלם ואטום. מסה חזקה של כל בלוק, כל שלב נראה כמו צורת בטון עצמאית. ללא בליטות וסיבובים, התאמה מושלמת של הענקיים מלמטה ועד למעלה. בעולם הטכנולוגיות הדקורטיביות, רק שני חומרים נותנים אפקט כזה של מונוליט, מיקרוטופינג וציפוי רזינה. ואנחנו שילבנו את היתרונות של שניהם, חוזק, גמישות ואסתטיקה של בטון. עלינו פנתה האדריכלית מיכל סמצ, עם משימה ליצור גרם מדרגות בבית חדש, שבו האדריכלות היא המרכז של עיצוב הפנים. אבל המדרגות היו לא סטנדרטיות, ממש תרתי משמע. החלק העליון, מדרגות יסרות קלאסיות, והחלק התחתון, ייחודי לחלוטין. זהו מסוג המדרגות שנפגשים בדרך כלל באמפיתיאטרונים ספרייתיים, סטודיואיים של מעצבים, אולמות אקדמיים וחללי הרצאות. כל שלב הוא לא רק מקום לדריכה, זהו משטח שאפשר לשבת עליו, לעבוד עם מחשב נייד, לעיין בספרים או אפילו לנוח עם כוס קפה. המשטח הרחב עבור מנוחה. השלב הנוסף הקטן עבור עלייה נוחה. מבנים כאלה הופכים את החלל לחי ורב תרחישים. המדרגות הופכות לאזור של ישיבה, קריאה, ילדים, מפגשים, ואפילו אמפיתיאטרון קטן לקולנוע ביתי. וכזו בדיוק הייתה המדרגה שעמדה לפנינו, מתוכנת להיות בטון מלא, אבל בפועל בנויה מבטון גס בשלב הראשוני. אנחנו היינו צריכים להפוך אותה למונוליט אמיתי, עם ציפוי שיחזיק עומסים וישמר את המראה של אדריכלות יצוקה. ומכאן מתחיל החלק הכי מעניין. הכל מתחיל בעבודה משותפת עם המעצבת על יצירת דגימות ייחודיות של גוונים ומרקמים שמהם תבנה בהמשך גרם המדרגות. זהו שלב סטנדרטי, אך בו זמנית אחד החשובים ביותר בכל עבודה דקורטיבית, ובמיוחד כשמדובר בשיתוף פעולה עם אדריכלים ומעצבים. עבורם צבע הוא לא סתם כחול, אפור או לבן. הם מבחינים בחצאי טונים ומרגישים ניואנסים בעדינות, כמו שמנתח מעריך תפר מושלם, מקנת מעריך קוד נקי ומדויק, וסומליה מקצועי מבחין בארומות המשניות והשלישוניות, בטרואר ובמקור היין. בהבנה זו, אנחנו מקפידים להתייחס ברצינות רבה להתאמת הגוון המושלם, כזה שמתאים באחוז לדרישות האדריכל או המעצבת. לאורך השנים פיתחנו גישה באמת אישית לכל פרויקט חדש. במאגר שלנו יש עשרות גוונים מוכנים לשימוש, אבל אם האדריכלית או המעצבת מרגישה שאחד מהם כמעט מתאים, אך חסרה לו עומק, חמימות או נגיעה מסוימת, אנחנו מקשיבים, מנתחים ומפתחים את הגוון הבסיסי תוך הוספת הצבעים הדרושים. כך נוצר הגוון האידיאלי שמבטא במדויק את הכוונה העיצובית. תהליך ההתאמה הוא רב-שלבי. אחד, גישה ראשונית. אנחנו לומדים מראש את הוויזואליזציה, התמונות או האנכיות שהתקבלו, ומגיעים לפגישה עם מגוון דגימות. סינון הגוונים הלא מתאימים יחד עם המעצבת מסירים את כל מה שלא רלוונטי. הגוונים שנותרים נקראים אצלנו גווני בסיס. מהם נצא לדרך ביצירת הגוון הסופי. 3. יצירת דגימות מדויקות לאחר חתימת החוזה וקבלת המקדמה. אנו מייצרים דגימות מדויקות יותר. 4. התאמה סופית באתר, נפגשים בפרויקט ובוחרים יחד את הגוון האידיאלי בתנאי התאורה האמיתיים. כמובן, אנחנו תמיד שמחים כשהלקוחות מגיעים לעולם התצוגה שלנו. שם אפשר לראות מגוון רחב של ציפויים וגוונים. אבל אם ללקוח לא נוח להגיע, פיליפ מגיע בשמחה לפגישה באתר. בפרויקט הזה, הבחירה הסופית הייתה בגוון שאנחנו קוראים לו פלטו.
הכנת התשתית לפני יישום ציפוי רזינה. לפני שמתחילים ביישום ציפוי הרזינה, חשוב להתעכב על שלב הכנת התשתית. התשתית המתאימה יכולה להיות כל משטח חזק, יציב ורצוי גם ישר. אם המשטח סופג, זה אפילו מצוין. החומר חודר עמוק יותר, וכוח ההיצמדות של ציפוי הרזינה או המיקרוטופינג אל התשתית עולה משמעותית. במבט ראשון נדמה שבטון שחור, בטון יציקה גולמי, הוא אפשרות אידיאלית. אבל בפועל, ממש לא. בטון שחור כמעט תמיד סובל מסטיות משמעותיות במישוריות, וגם בחוסר דיוק גיאומטרי של קצוות המדרגות. לכן, בכל מקרה, נדרש אישור מקדים. תאורטית ניתן לייצר את המשטח ישירות באמצעות מיקרוטופינג רזינה, אבל זה יוביל לצריכת חומר גבוהה מדי ולהתייקרות משמעותית של הפרויקט. הפתרון האופטימלי, יישור באמצעות קרמיקה מסוג סוג בל. זהו פתרון שמתאים גם תקציבית וגם מקצועית. הוא מספק משטח ישר לחלוטין עם פינות חדות בזווית של 90 מעלות. דבר קריטי במדרגות בסגנון מינימליסטי, שבהן קווים ישרים הם בסיס העיצוב. יש רק נקודה אחת חשובה. אריח קרמי מבריק עם גלזור אינו סופג חומר, לכאורה זה פוגע בהידבקות. אבל הפתרון פשוט וקיים כבר עשרות שנים. פריימרים פולימריים ייעודיים חודרים אל המיקרו-נקבוביות של הגלזור, ובזכות תוספת של גרגרי קווארץ, הם יוצרים לאחר הייבוש שקווה מחוספסת, חזקה ואחידה. עם ההדבקות מצוינת לכל מערכת ציפוי רזינה או מיקרוטופינג. פריימר השלב הראשון, המשטח חייב להיות נקי לחלוטין וללא אבק. את הפריימר מורחים בעזרת רולר בעל סיבים קצרים. את כל המשטחים הסמוכים, מעקות, קירות, ארונות, רצפה, חייבים להדביק ולכסות בניילון כדי למנוע לכלוך של חומר. נקודה חשובה נוספת היא אזור החיבור בין הקיר למדרגות. הלקוח ביקש שלא להשתמש בפאנלים והעדיף חיבור ישיר של הקיר למדרגה. לכן פירקנו מראש כ-15 ס"מ בגובה וכ-14 ס"מ בעומק באזור החיבור, כדי לאפשר לחומר חיפוי הרזינה להיכנס מתחת לקיר. לאחר סיום העבודה, השיפוצניק מסחזר את הקיר ויוצר קוד נקי ומדויק, בלי צורך בפאנלים. אגב, אם תרצו לראות דוגמה למדרגות עגולות בחיפוי רזינה מונוקרומטי בצבע לבן וללא פאנלים, הופיע קישור מעל למסך. רשת חיזוק לאחר ייבוש מלא של הפריימר. אנחנו תמיד מורחים רשת חיזוק. אם זה נראה לכם כמו פרט קטן, זה לגמרי לא כך. רשת החיזוק משפרת בצורה משמעותית את חוזק המערכת ואת ההדבקות הכוללת. בהתבסס על ניסיון מקצועי בחיפויים דקורטיביים, מיקרוטופינג, פולימרים, רזינה וכו'. ועל מדידות אמיתיות מהשטח, ניתן לציין כמה יתרונות מרכזיים. ראשית, הגדלת החוזק הכולל של המערכת. רשת החיזוק מוסיפה כ-25-40% לחוזק המכני, בהתאם לסוג הרשת ולעובי השכבות. הרשת מחזקת את ההתנגדות לקריאה, ההתנגדות לפיתול, עמידות בפני מכות, פיזור עומסים. יציבות בין נקודות בעלות עומס נקודתי, חשוב במיוחד במדרגות ובאנחיים. שנית, שיפור ההדבקות בין החיפוי לתשתית הרשת פועלת כמו עוגן תלת-ממדי, ומגבירה את האדהזיה ב-15-30%. למה זה קורה? החומר מקיף את סיבי הרשת. נוצר חיבור מונוליטי בין השכבות. הרשת מונעת מיקרו-סדקים העלולים להוביל להתקלפויות. יעיל במיוחד על תשתיות מאתגרות. גרניט פורצלן, עריכים מבריקים, חיפויים ישנים, משטחים בעלי ספיגות נמוכה שלישית, יתרונות מעשיים בחיפויי מיקרוטופינג, רזינה. פיזור עומסים אחיד, היעדר גלים, סדקים והתנתקויות נקודתיות. עמידות גבוהה משמעותית באזורים אינטנסיביים. עמידות לשינויי טמפרטורה ולחות. אופן ההתקנה אצלנו, קודם כל, אנחנו מקבעים את הרשת בעזרת חומר שלח. לאחר הייבוש, אנחנו מקבעים מחדש בעזרת רום.
הנחת שכבות הבסיס של חיפוי רזינה לפני שעוברים לשכבות הדקורטיביות והפיניש, חשוב להבין מדוע שכבות הבסיס של חיפוי רזינה הן היסוד של כל המערכת, וכיצד הן יוצרות תשתית חזקה, עמידה ואסתטית. שכבות הבסיס של חיפוי רזינה מאופיינות בקיומו של מילוי מינרלי גז בהרכב. דווקא בזכותו נוצרת שכבת החוזק, בסיס יציב ואמין שמספק טקסטורה אידיאלית לכל השכבות הבאות. לשכבת הבסיס יש גרגיר יחסית גדול, שלאחר הייבוש יוצר מרקם מחוספס וחי. סוג טקסטורה זה נפוץ מאוד בפרויקטים דקורטיביים, במיוחד כאשר רוצים להשיג מראה טבעי ואותנטי, המזוהה עם בתים בטוסקנה, מרכז איטליה וספרד. ניתן בהחלט לסייך את החומר לקטגוריית טיח מינרלי, בזכות אחוז גבוה של חומרים מינרליים המחוזקים בפולימרים ובמקשר גומי. עם זאת, חשוב להבין שהממלא הגס יוצר נקבוביות בולטות. גם לאחר ליטוש, הן נוטות לצבור לכלוך, במיוחד במשטחים אופקיים, ונשארות נראות גם מתחת לסילר. לכן איננו ממליצים להשתמש בשכבת הבסיס כשכבת גמר ברצפה. כן, קיימות טכניקות המאפשרות להגיע כמעט לחלקות מושלמת, אך הן מסבכות את העבודה ומעלות משמעותית את עלות הפרויקט. עדיף להשתמש בחומרים ייעודיים לשכבת גמר של רצפות. את שכבות הבסיס מורחים בעזרת מלג'ים קשיחים עם ליטוש ביניים חובה. אגב, כמה מאפיינים מקצועיים מעניינים, כדי להבין באמת את האופי של החומר, כדאי לשים לב לפרטים שרק בעל מקצוע מנוסה רואה. אך אל הצליל של החומר בזמן העבודה בעלי מקצוע מנוסים יודעים. כאשר מורחים את החומר נכון, נשמע מתחת למלג צליל עדין של צלצול. זה סימן לצמיגות נכונה, ללחץ נכון ולתנועת יד מדויקת. האקלים משפיע מאוד על התנהגות החומר בישראל, חם ויבש. החומר מתקשה מהר, עובדים בקטעים קטנים, נדרש צוות של כמה בעלי מקצוע באזורים לחים יותר. החומר משחק יותר זמן. מאפשר יצירת טקסטורה בצורה רכה ואיטית. השלוש, זווית המלג' משנה את כל המרקם. זווית חדה יוצרת טקסטורה חרוצה וברורה. זווית כהה יוצרת טקסטורה רכה, חולית. החומר ממש זוכר את תנועת היד, ויוצר חתימה ייחודית של כל בעל מקצוע. באור צד חושף את הטקסטורה על קירות ומדרגות. אור צד יוצר עומק ומראה יפהפה. אבל ברצפות זה עלול להיראות מלוכלך, עוד סיבה לא להשתמש בשכבות הבסיס כשכבת גמר לרצפה. הנחת שכבות הפיניש של חיפוי רזינה. כאשר שכבות הבסיס של חיפוי רזינה כבר הונחו והמשטח מוכן לחלוטין לעבודה, מגיע שלב שכבות הפיניש, השכבות הסופיות שמגדירות את המראה האסתטי של הפרויקט. בדיוק בשלב זה התקבלה בקשה לא צפויה מצד הלקוחות. באופן סטנדרטי, חיפוי רזינה יוצר משטח אחיד ומונוקרומטי. אך לאחר דיונים בין המעצבת ללקוחות, קיבלנו בקשה לשנות את המראה שסוכם מראש, ליצור חיפוי שיהיה יותר בטוני, לא רק בצבע, אלא גם במרקם. הבקשה הייתה לא שגרתית, אך היה ברור לנו עד כמה זה חשוב ללקוחות,
ולכן התאמות בוצעו בשמחה. באמצעות טכניקת מריחה ייעודית וליטוש בשלבים באמצעות כוסות יהלום מיוחדות, הרמנו בהדרגה את מבנה המשטח עד שהגענו למראה הקרוב ביותר למראו של בטון טבעי. בשלב מריחת סחבות הפיניש, אנו משתמשים במלג' גמיש עשוי נירוסטה בעובי 0.4 מילימטר, ולשלבי הליטוש בכוסות יהלום בגרעיניות שבין 300 ל-500. השלב האחרון במערכת חיפוי רזינה, סילר. ברוב הפרויקטים אנו משתמשים בסילר פוליאוריטני מת. הוא יוצר שכבת הגנה שקובעת את עמידות החיפוי לאורך שנים. עמידות בפני מים וכתמים, הגנה מפני שחיקה, יציבות הסחבה הדקורטיבית, עומק הגוון והתחושה הסופית, רמת הברק. אבל לסילרים פוליאוריטניים יש מאפיינים שחייבים להכיר. גם אנשי מקצוע וגם לקוחות. מאפיינים של סילר פוליאוריטני, הפוליאוריטן מגיב כימית ללחות. אם יש לחות גבוהה בחלל, או שהמשטח עצמו מסחרר לחות שיורית, עלולים להופיע. כתמים חלבים, מיקרובועות, מרקם של קליפת תפוז, ההצמדות חלשה. תנאים אופטימליים ליישום, לחות עד כ-95%, טמפרטורה, בין 18 ל-28 מעלות, ללא משבי רוח וללא שינויי טמפרטורה חדים. פוליאוריטן רגיש בהרבה לאקלים לעומת שכבות בסיס או שכבות דקורטיביות. אם בשכבות דקורטיביות ניתן לשייף ולתקן, עם פוליאוריטן זה כבר לא עובד כך. איך מתקנים טעויות? טעויות ניתן לתקן רק בצורה אחת. שיוף מלא של הסילר עד לקבלת מרקם מת, יישום מחדש של שכבה חדשה במלואה. למה זה כל כך חשוב? הפוליאוריטן אינו נספג במשטח, הוא יוצר שכבה דקה שמטרתה להעלות עמידות למים, להגן מפני כתמים ושחיקה, לסגור את פני השטח, לייצב את השכבה הדקורטיבית בגלל האופי הזה. צריך להימנע משכבה עבה מדי, גורמת לדביקות, ייבוש איטי ובועות, שכבה דקה מדי, הגנה חלשה. השפעה על הצבע הסילר הפוליאוריטני, מעמיק את הגוון, מחזק את הרבייה של הצבע, יוצר אפקט קל של אבן רטובה, מדגיש מרקמים ומעברים דקורטיביים. אבל אם הבסיס לא יבש לגמרי, הצבע עלול להפוך לעקור או לא אחיד. קרה לנו בעצמנו מקרה שבו מרחנו סילר באותו היום של שכבת הפיניש, וקיבלנו שינוי בגוון. מתוך הניסיון הזה, אנחנו ממליצים ליישם את הסילר רק ביום שלמחרת, במיוחד בפרויקטים שמבוצעים בשיתוף אדריכלים ומעצבים, שבהם הדיוק של הגוון חשוב עד האחוז האחרון. אנחנו בצוות דקורטור שואפים לדיוק וליופי, כמו אריה השואף לקפיצה מושלמת. תודה שצפיתם עד הסוף. אם אתם רוצים להזמין חיפוי רזינה או מיקרו-טופינג, לרצפה, לקירות, למדרגות או לכל משטח אחר, כנסו לאתר שלנו, השאירו פנייה, התקשרו או כתבו לנו. איתכם הייתה צוות דקורטור. קוראים לי פיל קנטור. נתראה בפרויקט הבא.